אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לשרשרת גברים בערוץ סיפור 555, הפודקאסט של יעל מילו, ולי קוראים אילן שרון, אני היושב ראש של עמותת דרך גבר לגבריות מטיבה, והיא הוקמה בזכות פסטיבל שיבה, שנמצא פה איתי רפיק ידידיה. אני מה זה מתרגש שאתה פה איתנו, והנושא של ההרצאה שלך זה איך הורדתי הרגלים מזיקים. ואני רוצה להתחיל עם השאלה הראשונה, שהיא בשנות ה-90, אז הגשמת למעשה חלום שזה נמצא היום אצל המון המון צעירים. היית סלב. אז אני רוצה לדעת איך זה היה בשבילך. אני חושב שזה ידוע שלהיות סלב זה לא כיף. נראה לי שרואים את זה עליהם. במיוחד בתקופה הזאת שיש המון פפרצי וכל מיני ניג'וסים כאלה ציבוריים. גם אז, שהייתה תקופה יותר תמימה, זה פשוט לא היה כיף. והבנתי שאני בעצם, אני בן אדם מופנם סך הכל, אני לא כזה ליצן. למדתי להיות שטוטניק, ושחקן, אבל היה לי, בגיל 29 פתאום הבנתי שהרבה כסף זה לא מביא, אנחנו לא באמריקה, הרבה צרות וכאב ראש זה כן מביא, ובאותה תקופה גיליתי את עולם המדיטציה, ופתאום הבנתי, הכי כיף לי בתוכי, כל הלהשפריץ את החוכמות שלי ולנסות להיות משעשע, זה זר לי, ובעצם עשיתי החלטה, לקח לי זמן עד שהיא התממשה, כי עוד הייתי תלוי בזה לפרנסתי, אבל הייתה לי החלטה להיות יותר מופנם, להיות בשקט. ואיך פתאום, איך צץ פתאום הפסטיבל הזה, שיבה לגברים בלבד? איך זה פתאום נולד הדבר הזה? עסקתי בגבריות חדשה, בכאבים של הגבר, שלא דוברו. בתקופה ההיא, בתחילת שנות ה-2000, בסוף 90, היה שיח סביב נשיות, העצמה נשית, לתת לנשים קול, והגברים נתפסו כמי שהקול שלהם במילא שם. אנחנו פריבילגיים, אנחנו שולטים. ולאט לאט נחשפתי לאיזה תדר שמגיע מאמריקה, מהניו אג' הקליפורני, של הכאב הגברי, הדיכאון הגברי הסמוי, על זה שגברים יותר מתאבדים מנשים, שהם לא יודעים לדבר את הסבל שלהם. ובאותה תקופה נחשפתי לרעיון הזה של מעגלי גברים. אז היינו אז באשרם במדבר, הקמנו מרכז רוחני, והייתי מפגיש את הגברים למעגלי גברים, הם לא ככה אהבו לבוא, אבל זה היה חלק מהעבודה, לדבר רגש, וגיליתי עד כמה הגברי לא יודע לדבר את הרגש שלו. גברים אין להם שפה רגשית מפותחת. אז בעצם ממעגלי הגברים האלה התפתח שיבה. כלומר, הבנתי שבשביל ליצור שינוי אני צריך לקרוא קריאה גדולה. ובאותה תקופה אנשים באשרם החליטו לעשות פסטיבל שקטי, שקטי ושיבה, זה האין והיאנג בתרבות ההודית. כן. שיבה הוא האל, שקטי האלה, ביחד עם צמד. אמרתי, וואו, אם הם עושות שקטי, אנחנו נעשה שיבה. וכך קרה שבמרץ 2003, לפני 23 שנה עוד מעט, התפצלנו. הנשים היו 300, הגברים היו בוואדי 30, ואגב, היחס הזה של פי 10 פחות נשמר לאורך הרבה שנים. שקטי הגיע בסוף להיות 1200, 1500 נשים, והגברים במקרה הטוב היו 150. היום אתה ואני יודעים ששיבה כבר יצליח להביא 500 גברים, והרעיון הזה הוא מאוד כבר במיינסטרים, אבל ההתחלה הייתה קשה. כן, מה שלי נורא באופן אישי קסם מההתחלה, אני בסך הכל 7 שנים
בפסטיבל הזה מאז שבאתי פעם ראשונה לירדן ב-2018, ומה שאותי בכל אופן מהרגע הראשון הדליק זה העניין הזה של ההתנדבות, של הנתינה, שלמעשה אף אחד לא עושה עליך איזה סיבוב או קופה, וזה הכל בהתנדבות, והמקל כל פעם עובר מהפקה להפקה, וכל אחד מגשים לו איזה חלום, איזה משהו, אחד רוצה ככה, זה כל פעם משתנה, וזה איך התדר הזה